חוקרת מערכת המשפט הפלילית? מעניין אותי לדעת למה עוצרים, את מי עוצרים, איזה עונשים מטילים ועל מי מטילים אותם. יש המון המון שיקול דעת במערכת הזאת והמון המון אפילו שרירות. והשאלה אם אדם נכנס לכלא או יוצא בלא כלום היא לפעמים לגמרי שאלה של מזל, ואותי זה מרתק. האמת היא שהיה לי כבר נושא לדוקטורט ושני מנחים בתחום אחר לגמרי, דיני נזיקין. ואז הגעתי לביקור בבית המשפט העליון ופגשתי את מי שהייתה המאמנת שלי, דורית וייניש, ואת יצחק זמיר, ושניהם אמרו לי, מה זה השטויות האלה? מה אתה כותב על דיני נזיקין? אתה הרי הרבה יותר, יודע הרבה יותר בתחום הפלילי, וזה הרבה יותר מעניין. והשתכנעתי. נראה לי שמומבאי הייתה הכי מעניינת. אתה בתוך קמפוס, והכל נראה די רגיל, אם כי עדיין שונה, אבל ברגע שאתה יוצא, אם כל, העולם כל כך שונה מסביבך, מקום מדהים. הזמנתי לתת הרצאה בתל אביב, לפני חברי סגל וסטודנטים, ואני מאוד אחראי, אני יודע שהזיכרון שלי הוא זיכרון של יתוש, ולכן הכל מופיע באוטלוק, ובאמת שמתי לי תזכורת. הבעיה היא שתזכורת של רבע שעה לפני האירוע, כשהאירוע הוא בתל אביב, היא לא דבר מאוד מאוד חכם. הוזמנתי לתת הרצאה בסמינר בירושלים, ודיברו איתי על הודעות שווא, ואמרו לי סטודנטים שם בסמינר, שברגע שיש הודעה, יש בטוח הרשעה. ואמרתי דווקא לא, לפני שבועיים ניתן פסק דין, שלמרות שהנאשם הודה בו, הוא זוכה. הסתבר לי, תוך כדי השיחה, שהנאשם, או למעשה מי שהיה שותפו של אותו נאשם לכאורה, וגם הוא אשם ברצח, ישב בחדר באותו זמן, בא אליי אחרי השיעור, אמר שהוא ממתין להכרעת הדין בעניינו, שוב, תיק רצח, שהוא עשוי להיכנס למאסר עולם כמה ימים אחר כך. הוא זוכה, בצדק רב הוא זוכה. מאז הוא דוקטורנט שלי. קפה דשא, לא בגלל היום, בגלל הימים שלי כסטודנט, וקרו שם כל מיני דברים שאין לי מושג אם קורים גם היום. אני חושב שהם חושבים שאני קצת שחצן, הם כותבים את זה לפני. להיות מהנדס תחבורה. כל פעם שאני רואה כבישים, רמזורים, רכבות, אוטובוסים, קווים, אני אומר, אני יכולתי לעשות את זה יותר טוב. כל כך סודי שאפילו אני לא יודע את זה. להיות עם הבנות שלי, זה כמעט כל מה שאני עושה בשעות הפנאי, גם קצת לשחות. להיות מהנדס תחבורה? לא, לא, ברצינות, לעשות את מה שאני עושה.